ברחובות כפר קרה, בניסיון חסר סיכוי ממשי לנקות את הנשק מהיישובים הערביים. לייבש את הביצה, קוראים לזה במשטרה. כשאומרים לך את המשפט הזה, אז תאספו את הנשקים. זה, אף אחד לא מחכה לי בפינת רחוב עם נשק, כן, ומי לקח. בוא, כך, כן. וגם כשאני בא לקחת אותו, זה לא תמיד קל. זה לא הנשק המאיים והכנופיות בדרום. אבל גם כאן יש והרבה נשק קטלני. אחד עם שקית בחלון מאחורה. סגור את הביתו, זרק. יצאנו לסיור עם מפקד משטרת עירון, שכל ואדי ערה יושב לו על הכתפיים. משמאל אנחנו רואים את ערה, מימין אנחנו רואים את ערה, וכבר אנחנו נראה את כפר קרה, כל כפר והמאפיינים שלו. והוא אומר בלשון ברורה, כמות הנשק שנכנס גדולה בהרבה מזו שנחשפת. כלי הנשק עוברים כמו כל סחורה אחרת. והכל יכול לעבור. נכון. ואין שום בעיה. נכון. שזה חלק מהבעיה בעצם. זה חלק מהאתגר. ובכפר ג'אט, ממש מול בקה אל גרבייה, אומרים לנו, רוצים פתרון, אבל לא רוצים צבא או שבק. בציבור היהודי לא אמרו, בואו נכניס את השבק לנתניה, או נכניס את זה לכפר סבא או לחיפה. אז למה בציבור הערבי כן? בדרכים, באזור צפוף ומורכב, בלב ישראל, עם מספרים מפחידים של קורבנות פשע, ללא פתרון באופק. כפר קרה, מועצה מקומית על ציר ואדי ערה, כ-20 אלף תושבים. מידע מודיעיני מלמד על קיומו של נשק כאן, ובלשי משטרת עירון, מלווים בכוחות יסם, מנסים לאתרות. האזור שקט, התושבים מסתגרים, מעדיפים את חוסר המעורבות. הבית מרושת במצלמות, הגנה עצמית הוא שם המשחק. כשיש נשק בתוך בית, הוא גם מטרה. תראו פה, לא לרפן. תביא כסף מהר. יש חשמלים. תביא מהר. יש נשק בתוך הבית הזה, ידיעה מוקדמת, כוחות משטרה מגיעים לכאן לנסות למצוא אותו. עכשיו ברגע הזה כנראה יתרו אותו. תביא דרך כסף. הנה הוא בא, מהר, מהר, מהר. הבית מוקף. יחו, ישראל! גם מהבית שהוא היד לא נשמעים קולות. אחד מהשוטרים בסגירות, ראה שמישהו בא לתוך משהו, וכשהוא הופכים בשוטר, הוא נכנס חזרת מימי. כן, בסדר, הגענו לאזור, אנחנו פה, זה הבית. יש לנו מידע כרגע שיש לנו פה אמל"ח בתוך הבית. אנחנו נכנסנו לתוך הבית, זיהינו את הבן אדם, את נשוא הצו, וכרגע אנחנו בתוך החיפוש, מבצעים את החיפוש בתוך הבית. מיד נשוב לחיפוש אחרי הנשק. מפקד המשטרה באזור עושה איתנו סיבוב. יצא לסיבוב? יאללה, עשנו. מודע היטב למורכבות. תגיד, כשאתה שומע בחדשות, הרי כל מהדורת חדשות שתפתח, תשמע הפשיעה במגזר הערבי, נכון? כן. וגם יחד לזה תשמע, המשטרה לא עושה מספיק. זה מאוד מתסכל. כן. כי אני באמת, אני חי את זה. כן. עכשיו, אי אפשר להתווכח עם התחושות של האזרח בסוף שגר כאן, ואומר, אני לא מספיק מרגיש את המשטרה. כן. עם זה אפשר להתווכח. המשטרה עושה מספיק לטעמך? לא. לא. בהחלט שלא. אני בתור אזרח צריך לקבל את ההגנה וצריך לקבל את התחושה של ביטחון. בידי המשטרה את כל הכלים לעשות את זה, כפי שעשה את זה בציבור היהודי. אז איך אתה מסביר את זה שאין מספיק משאבים? ככה, בתור... עזוב רגע, מעורב, אבל כמסתכל מבחוץ, איך אתה מסביר את זה? הרי כולם אומרים צריך לפתור את הבעיה. כנראה. אני אומר את זה בזהירות. אבל אני אומר את זה מנקודת המבט שלי. בתעדוף המשאבים הלאומי, ייתכן, והמשטרה בסוף לא קיבלה מספיק משאבים על מנת לטפל באתגרים. תגיד, כמה קורה לך שאתה פוגש אזרחים ערבים כועסים? הרבה מאוד. כן. מה הם אומרים? מה הם אומרים? שהם לא מאמינים בנו, אומרים לך את זה בפנים. כן. שהם לא מאמינים במדינה. כן. ואני חייב להגיד, מדובר, הרוב המוחלט של התושבים פה, זה שבחברה הערבית זה תושבים מדהימים. זה תושבים שומרי חוק, תושבים שרוצים לקום בבוקר, ללכת בלילה לישון, שטוב להם ולילדים שלהם שקט. מדהימים על די מבוהלים. נכון. נכון? נכון. תראה, זה יכול להגיע לכל אדם, זה יכול להגיע לילד שלי, זה יכול להגיע אליי, זה יכול להגיע לשכן שלי. ברור, בהחלט שאני מודאג.
בסוף השוטרים שעובדים כאן והמשטרה, כן. ביחס למשאבים שלה, לעומת האתגרים שצריך לעבוד איתם, אני אומר לך, השוטרים והמפקדים קוסמים. היי, קדימה. הכוח מכפר קרה מזהה מטרה. אז במהלך החיפוש כאן בפנים, ממש בדקות האלה, נמצא אקדח, כלי נשק שנמצא בתוך הבית הזה עכשיו בטיפול. עוד מעט תיקחו אותו, אחר כך תמשיכו בחיפוש, כי יש מצב שיש פה עוד כלי נשק בתוך המבנה הזה. בואו נראה. נשת, תפוס פה פיקוד, תמשיכו להפוך הכל. תושב אום אל פחם סוחר כאן חדר ויש עמו נשק. כלל לא בטוח שבעלי הבית יודעים על קיומו של הנשק. זה האקדח? רגע, שנייה. אפשר להראות לנו אותו? כן, יש בפנים אקדח. כן, כאן. אקדח מסוג אפל. כן. זה אקדח רציני. מדובר באקדח, נשק תקני ועם מחסניות וחדורים. וזה התחמושת. של האקדח. 9 מילימטר. 9 מילימטר. תואמים לאקדח. כן. אקדח קצר. זהו. ואיפה מצאתם את זה? נמצא בתוך הבית, מתחת לספה. מתחת לספה. כן. בוא נגיד, זה נדיר שזה נתפס בתוך תיק, בתוך בית, אלא אם כן היה לו כוונה לעשות בו שימוש בזמן הקרוב. וברוב המקרים זה מחבא טוב, זה עטוף, משומן, מחביאים את זה ל... כמו שאומרים, באיזה מקום, זולה כזאת או אחרת, ומשתמשים בזה... זה אקדח מוכן לפעילות. האקדח הזה. כמו שנראה, כן. עם מפקד המשטרה הגענו לכפר ברטעה. כפר ייחודי, חציו שטח ישראל, חציו האחר הרשות הפלסטינית. מה שמאפיין את היישוב הזה, שבעצם ככל שאני אעשה את הכיכר, כן. ואני אמשיך ברחוב, כן. ללא כל חסם, אנחנו כבר בשטחים, זאת אומרת, רכבים שעכשיו... אומרת... מעבר לכיכר כאן? מעבר לכיכר, רכבים זה... שעכשיו אתה רואה, אם הרכב הזה ייקח שמאלה... הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית. כאן. בשבת הוא אטרקציה לקניות, ויחד עם זאת גם אטרקציה למברכי נשק. הכל פתוח, הכל אפשרי. להגיד כרגע אם בדיוק ברחוב הזה או לא, אחר, זה בוודאי ברור. שלא. אבל בסוף... עצם הקלות של המעבר... מהווה פוטנציאל למעבר של כלי נשק. Yeah. אז ברור שתפסתי נשק אחד, ובסוף הגדר פרוצה. Yeah. ובסוף אנשים נכנסים, ובסוף הנשקים נכנסים. והיה פה רק לא מזמן אירוע משמעותי ביותר, שזוג שוטרי סיור מזהה רכב חתן וקלה. נראה תמים על פניו. כן. משהו לא הסתדר להם הרכב, בחוש הפנימי שלהם. בודקים את המספר, מבינים שהוא גנוב. מסמנים לו לעצור, הרכב מתחיל לברוח. מנהלים אחריו מרדף, מהרכב נזרקים נשקים, נתפס נשק ארוך וקצר ונעצרים חשודים, והם היו בדרך לביצוע חיסול, בכסות של רכב חתן וקלה. ומי עשה את זה? שוטרי הסיור, הלוחמים האמיתיים. בכפר קרה הגענו לשלב המעצר. סוחר החדר כאן נעצר, ויחד איתו גם זוגתו. בסדר, בוא תסתכל מה אנחנו עושים. החיפוש נמשך, החשוד בהחזקת אמל"ח נוכח בכל מהלך, כך מחייב החוק. פתח את הבורביות. וזה היה? היו כאלה מקרים? בוודאי. בוודאי. בכל מקום אפשרי, מחביאים. נשד, יש משהו? מחפשים גם בבתים והחצרות שמסביב. עבודה מורכבת. בהרבה מקרים, ללא תוצאה. תיכנס פה, תעשה סריקה פה בפנים. אני אכנס פה. הרבה בתים כאן נמצאים בשלב השלד, והם מקום נוח להסתרה. אז זה יכול להיות בתוך הקירות, בתוך סקים כן. של חומר בנייה, בתוך דליים של צבע, אפילו יכול להיות באיזה פינה פה מוסלק. העניין הוא שאתה מוצא ובמקום אחר נכנס. זה חלק מהבעיה, אה? כן. זה נקרא לזה חתול ועכבר, כן. נכון. אנחנו תופסים, מביאים, ושוב חוזר הגלגל שהאמל"ח נכנס כל הזמן. בחיפוש מקביל מכפר קרוב נמצא נשק נוסף, שוטגן, רובה קטלני במיוחד. בכפר ג'ת מודאגים מהנוער. כלי הנשק האלה, הם אומרים, מגיעים ומהר לארגוני הפשע ובעיקר לתושבים הצעירים. וברגע שהם מגיעים לגיל 18, אתה רואה אותם עם רכבים, או בגיל 19-20, הם רכבים עם 400-500 אלף שקל, שאני כל החיים שלי יכול לעבוד, אני לא יכול להגיע לזה. אז אתה אומר, מאיפה הוא מתפרנס? מאיפה הבן אדם הזה התפרנס? זאת אומרת, אתה מבין שהלימוד ידרדרה לפשע. ברור לגמרי, זה זולג לי שם, זה זולג לי סמים. זה זולג לי להיות חיילים לארגוני פשע. המשטרה מודעת ללחץ הציבורי, לרגישות הנושא.
אני רוצה לדבר איתך רגע על הכניסה של השבק למקומות האלה. איך אתה מעריך דבר כזה? אתה בעד, אתה נגד? מה אתה אומר על זה? אני איש מודיעין, גדלתי במודיעין. כן. אני יכול להגיד שיש לנו למשטרה מודיעין מצוין. כן. מודיעין אמיתי שיודע להיות מחובר לשטח. אני לא חשוף ליכולות השבק ולמה שמסוגל לעשות אצלי בשטח או בשטח אחר. אין ספק שכל מי שיכול להגיע ולסייע ולתרום, אנחנו נשמח. כן. אבל אין ספק שאם גם יהיה לי את מספיק המשאבים בדמות של כוח אדם שמתאים לתרגם את המודיעין שלי, אנחנו נוכל להתקדם. אבל אתה אומר, נכון לעכשיו, אם השבק יביא לי חומר, אני אטפל בו. ברור. כל מי שיכול להביא לי חומר טוב לעבוד איתו, אני אשמח. זה בסך הכל יום נוסף במאבק נגד הפשיעה באוכלוסייה הערבית. קורבנות אין ספור, ואין אור של ממש בקצה המנהרה.